מה זה הסדר מותנה? זו הסוכריה הכי טובה שאזרחים נורמטיביים קיבלו מהמדינה. בן אדם ביצע עבירה, המשטרה חקרה כמו שצריך, מעבירה את התיק הזה ליחידת התביעות. יחידת התביעות קוראים את התיק, מחליטים שיש ראיות. לפני כ10 שנים פתחו יחידת בת בתוך יחידת התביעות, שנקראת הסדר מותנה. יושבים שם עורכי דין של המדינה, עם סמכויות לפי החוק, להיות שופטים קטנים. אני קורא להם שופטים קטנים. יש להם סמכויות לתת לי עונש. ובן אדם שעונה לקריטריונים, כמו היעדר עבר פלילי ב5 שנים האחרונות, או תיקים פתוחים, לקח אחריות, הודעה. לא מדובר בעבירה שהמדינה דורשת עליה עונש מאסר, נכנס לפתחו של הסדר מותנה. ומה הסוכריה פה? שכשאנחנו מגיעים להסדר מותנה, מוכנים לקבל את ההסדר ולקבל את הענישה, התיק הזה נסגר. ובמרשם הפלילי לא יופיע לו הרשעה פלילית. זו הסוכריה. ואז בן אדם שרוצה להתגייס להיות עובד מדינה או למסגרות ביטחוניות כאלו ואחרות, בודקים את המרשם הפלילי שלו ורואים שאין לו הרשעה. עכשיו אם תיק כזה יגיע לבית המשפט, ב-90% מהמקרים הוא יורשע. יקבל פחות או יותר את אותו עונש, אבל הוא יורשע. וזה יהרוס לו את החיים. בטח לאנשים צעירים שמעדו, קורה, אנשים לפעמים מועדים בעבירות פשוטות, החוק אומר לא נהרוס להם את החיים לגמרי. קבלו את העונש, זה ענישה יחסית מאוד מקלה, כנסות, פיצוי לנפגעי עבירה, לפעמים שלץ, לפעמים הליך טיפולי, כתיבת מכתב התנצלות, זה פחות או יותר הענישה שם. והסוכריה, שהמרשם הפלילי שלו נשאר נקי.